אני באתי פה להעביר כמה נקודות, קודם כל עניין 18. אתם איתי? כן, בסדר. אני עכשיו מכוון שזה קודם כל מלכות שמיים, מלכות בית דוד, בית מקדש, ולתת את הלב ואת הנשמה לבורא עולם, ושכולם יהיה להם ישועות וסייעתא דשמיא בכל העניינים, שבורא עולם יעטוף אותך ב61 מקיפים שלנו, שבח, מלבוש, שני אב, שני אל, תזכו להיות מרכבה והיכל השכינה, וכל אחד אני מחבר אותו לעדנות, להוויה יקי, עשייה, יצירה, בריאה, אצילות, לאור אין סוף, מחבר את עצמנו לחיה עם אב, נשמה עם סג, רוח עמה, נפש עם בן, לכל הטענה מיוחד רבי שמעון, רבי אלעזר, ולעשות איחוד, להעלות את זה לנר נחל לאק, לנר לאק והביאה שלהם, לעשות איחוד של הבא עם ההוויה יקי, והוויה עדנות לזון. עכשיו אני רוצה לדבר על ה-18, אנחנו ראיתי שהבן של המרחו כותב במפורש ששום מוח לא יכול לסבול הרבה את לא כל מוח יכול לסבול את כל האפשרויות שצריך לעשות בכוונות, והוא אומר שצריך לדעת, ויונתן אייפשיץ אומר אני לא יכול הרבה לכוון ולא יכול מעט לכוון, צריך למצוא את עיקרי הדברים. החלבן קודם כל צריך לדעת את העיקר, וכל אחד מה שיכול להוסיף יוסיף, כל אחד לפי כוחו. הרב עטיה מתפלל 6 שעות ביום שישי, ויש כאלה מתפללים 2 דקות. בואו עכשיו נכנס לעניין, בשם השם נעשה ונצליח, לטובת כל ישראל. עכשיו, אני גם לשבויים, לחטופים, לקבינט, שהקבינט הזה יוכל לחמים, שלא ישתמש. הכל בעולם, מפורש פי, אנחנו באנו אצלך פה, זה ראש הצדיקים. עם הלב והנשמה אני מתחבר עכשיו לרשב"י, אליכם ולכולם, מתוך הרבה בשמחה פה. עכשיו יש לנו 4 מוחין, כמו שאתם יודעים. הנה אני רואה את השולחנות האלה, יש פה חוכמה, בינה, חסדים, דעת וגבורות דעת, כן? אתם איתי? אני רוצה שמשהו לבור. יש לנו בראש כמה מוחות יש? חוכמה, בינה ודעת. את הדעת אני מחלק לשתיים, לחסדים דעת וגבורות דעת, ברור? עכשיו בגוף כמה ספירות יש לנו? 6. בגוף של 6? יש 10, הכל 10, הגוף לבד 6. יד ימין חסד, יד שמאל גבורה, גוף תפארת, נצח עוד יסוד, כן? בראש חוכמה, בינה ודעת, שפעמים אני משתמש בזה כ3, כי זה 3 מוחין, לפעמים אני משתמש בזה כ4, שאני מחלק את הדעת לחסדים וגבורות. עכשיו בגוף, כשאני עובד עם הגוף, אני עובד עם 6 ספירות, זה נקרא בכוונות קוראים לזה וק. וכשאני עובד עם הראש, אני עובד עם הגר, זה 3 ספירות, כן? אז עכשיו כשאני קורא עם הגוף, אני מושך 6 ספירות. אני עובד עם הגוף, לא משנה, יורד, עולה, מביא 6 ספירות. עובד עם הראש, מביא 3 ספירות. אז זה עכשיו, אני יורד, עכשיו מה ההבדל בין העלייה לירידה? מה יותר טוב בחיים, לעלות או לרדת? אני שואל. לעלות, ברוך השם, יש מישהו שמבין משהו. לעלות בחיים זה טוב, אבל מי יעלה בר השם, מי יישאר שם. לא ליפול. אז עכשיו כשאני יורד, אני מביא את האח. כשאני עולה, אני מביא את הפנים. אבל זה או שתקרא לזה, אפשר לקרוא לזה כמה צורות. קטנות, גדלות. קודם בונים קומה ראשונה, אחר כך את השנייה. קודם הילד עושה לכלוכים, חיתולים, ואחר כך הוא מתחיל להתעסק בו. אז כשאני יורד, אז אני עכשיו לוקח כל מוח, אז אמרנו כשיש לי בגוף 6 ספירות, בראש 3. כשאני עובד עם הגוף, לא משנה, עלייה ירידה מביא 6, 3, כשאני יורד אני מביא אחוריים, כשאני עולה אני מביא פנים, כן? כמה מוחין יש לנו עכשיו? 4, 3 עשינו אותם 4, חוכמה, בינה, חסדים דעת, גבורות דעת. עכשיו כל מוח, אני מחלק אותו ל4 חלקים. כל מוח יש לו אח ויש לו פנים, כן? אתם רואים את הגב שלי ואת הפנים שלי. כן, כזה 2, אבל עכשיו גם האחוריים שלי מתחלקים לאח ופנים. החלק העליון של האחוריים זה נקרא פנים. תמיד באחים, בקבלה, נדמה לי שזה תורת חכם, הוא אומר שאם אחד יש לו 10 שקל, אחד יש לו 100 שקל, זה נקרא מיליונר וזה נקרא עני. 100 מול 200 הוא עני וזה עני. אז באחוריים גם החלק העליון של האחוריים יהיה פנים, החלק התחתון יהיה אח. אז באחוריים יש לי אח ופנים, כן? בפנים יש לי אח ופנים, אתם איתי? יש לי אחוריים, הנה יש לי גב, לגב יש לי אחוריים ויש לי פנים. לפנים יש לי פנים ואח, זאת אומרת חלק עליון ותחתון, יש כל מיני אפשרויות להבין את זה. אז כל חלק זה 10 ספירות, אז כמה ספירות יש לי במוח אחד? 40. בחור מוכשר.
גאון אני מה כי הוא מפותח. אז יש לי 10 באחוריים, 20 באחוריים, 10 לאחוריים ו10 לפנים של האחוריים, 10 לאח של הפנים ו10 לפנים דפנים, אז יש לי 40. יש לי 4 מוחין, אז כמה יש לי? 40 כפול 4, כמה זה? 160, צריך לעבור פה קורס בחשבון. לא חשוב, זה לא חשוב לכוונות. כל מוח יש לו אח או פנים דאח, ואח או פנים דפנים. אני מביא ב-18, כל העניין שלי כל החיים, קודם כל הרב עטיה אמר דבר יפה שאני זוכר את זה, כשאדם רק מתכוון, מגיע לכוונות, אדם שמגיע רק לכוון, כשאדם רק חושב לעשות משהו טוב, כבר הוא מחזק את המערכת. מה זה נקרא? ראיתי בכל המקורות, כל מיני ייחודים תדירים, מששת ימי בראשית, על כל תורה התפילה שלנו כוונה, יש לי מוחין, כל העולמות האלה עובדים, אז זו ניאסו טבע ממה ועריך ששייכים לאותו מצווה, לאותה תפילה, לאותו מעשה כבר עובדים, מחכים רק לי שאני אתן להם טורבו, יחזק להם את המוחין התדירים. ברור מה אני מדבר? אני מדבר דברים פשוטים. אני אמר את זה שיחזק, אמר, אני זוכר את זה, אני לא למדתי הרבה בחיים שלי. הרב מרדכי, אני בחיים שלי לא ראיתי הרבה דברים, אני יותר אדם פשוט, אני חוזר על הדברים. אז הוא אמר שאתה מגיע עכשיו, תבין, זה יהודי שהולך לעשות מצווה, כבר הוא עושה משהו בשמיים. הוא מחזיק את הלולב, הוא לא עושה משהו, הוא כבר מחזיק משהו קדוש. אתה רק רואה צדיק, אתה מקבל אור, לא משנה מה. אני רק מתכוון לעשות משהו, כבר זה מריץ. אדם חשב לעשות תשובה וקידש אישה, אז זה כבר יכול להיות מקודשת, לא? במחשבה שלו יש כבר משהו. לא, עזוב, אני מתכוון שיש איזה עניין במחשבה, בכוונה של הבן אדם, זה מהלך, יש מחשבה, דיבור, מעשה. אז אני אומר שיש לי כל העולמות, נגיד עשייה, יצירה, בריאה, אצילות ששייכים למצווה הזאת, יש להם פרצופים שנמצאים בקטנות, מוחין דיניקה, קטנות. עכשיו הם לא יכולים, כמו שיש לך אופניים, יש לך אוטו קטן עם מנוע של 600, אתה לא יכול לסחוב הרבה דברים, אתה צריך לחזק לו אותו, לשים לו טורבו. אז מה שאני עושה עכשיו, כשאני בא, אני צריך לחזק את המוחין דקטנות שלהם, שכבר קיימים, לכוס קפה שלי, לתפילה או לתורה שלי, הם קיימים. אני צריך לחזק את המערכת הזאת, כן? רק אני מתקדם לכיוון של ישראל שלמה, לתפוס לו את השידור, לכוון, כבר המערכת עובדת. אני צריך להוסיף להם כוח, ולתת להם מוחין. הרב הלל ראיתי בספרו בתמצית, כותב מוחין חזקים יותר של מוחין דקטנות. להוסיף לטורבו, להוסיף טורבו למערכת, שיהיה להם כוח לעלות מן ולהביא מוחין דגדלות. עכשיו רק כאן שפה אנחנו כבר עובדים, כבר משפיעים. דרך אגב כותב שם הרב הלל, שאנחנו בתפילה מחדשים נשמות ומביאים נשמות חדשות. בעבודת השם שלנו, אתה צריך לדעת פה אתה יושב, עם הצדיק הזה פה, עם רבי שלמה ועם רבי שמעון, אנחנו מחדשים נשמות. אנשים בצרפת פחות עושים עבירות, ואנשים חוזרים בתשובה, ופה אתה יושב פה כמו רשמי במערה, ועושה שולח אנרגיות לכל העולמות, כן או, תאיר להם את החשיכה. אז עכשיו מה אני אמרתי? יש לי 4 מוחין, חוכמה, בינה, חסדים, דעת וגבורות דעת. אם אני אלך עכשיו למודים, אני אלך בדבר הקל. מודים זה חסדים דעת, והטוב שמך הולך נהלת זה גבורות דעת. אז שאני יורד שם בקוד, שזה מוח שלם, זה נקרא 40. כשאני יורד במודים, אני יורד עם הגוף ועם הראש, נכון? אז כמה אחוריים יש לי? אני שואל אתכם. אני רוצה שתשתפו איתי פעולה. כמה אחוריים? שכולם יבינו. כמה אחוריים יש לי? יש לי אח דאח ואח דפנים, 2. פה יש פה אנשים מקצוענים, אני אפילו לא יכול תאבק רגליכם. יש לי 2. יש לו גם פשטן על הראש, לא? הבנתי. אתה רואה, אני רואה, קולט, אני הבנתי. חילקו את זה פה. אז אמרנו, יש לנו 2 אחוריים ו2 פנים בכל תנועה, כן? כשאני יורד במודים, הכל הם יודעים, מה אני פה לדבר? אני מדבר עם אנשים שמבינים הכל. טוב, אני יורד עם הגוף, אני מביא 2 וקים, בראש אני מביא 2 גרים, אז אני יורד למודים, לא משנה, בכל מוח, אני מביא וק דאח וווק דאח דפנים. כשאני ירד עם הראש, מה אני אביא? אותו דבר, רק אני משנה במקום וק לגר, גר דאח וגר דאח דפנים. אתם יכולים לחזור איתי? במודים, מה אני עושה כשאני יורד? וק דאח ואח דפנים. נכון, כשאני יורד עם הראש, מושך, גר, דאח, וגר דאח דפנים. אתם מכירים את זה, זה אני רואה שמבין. אני פשוט לא מבין כלום, רק אם אתה יכול לדבר איתי, שאני ארגיש שאני מדבר עם אנשים. אני חוזר על דברים שכולם יודעים, אני סך הכל כמו טוקי, יודע לעבור כביש לבד, סופר עד 10.
שלך, למה אתה אומר אחור? לא הבנתי. לא, כשאני יורד למטה, אז אני מביא את האח. אתה רוצה שאני ארד ככה? מה? לא קרובה, זה לא קרקס. לא משנה מה אתה עושה, כשאני יורד למטה זה נקרא אחוריים. כשאתה יורד בחיים, אתה יורד עם כולך, ככה אתה יורד. מס הכנסה, מס מוסף, שוטר רודף אחריך, אתה בקטנות. אתה הולך למעלה, אתה לומד תורה, אתה מקבל $1,000,000, אשתך שמחה, יש לך ברית מילה, אתה בגדלות. אז כשאני יורד למטה, אני מביא עם הגוף שתי וקים, נכון? וק דאח דאח וווק דאח דאח. גר דאח דאח וגר דאח דאח דה פנים. ברור? כשאני עולה אז מה יהיה? הוא יודע. וק דה פנים דאח וווק דה פנים דה פנים. כשאני אעלה את הראש מה יהיה? אני אמשוך מה? גר דה פנים דה פנים. וגר דה פנים דאח. אתם איתי? כן. אני מדבר עם עצמי? אני הולך ביטוח לאומי לקבל נכות. בעצם שזה אומר צריך לקחת נייר ואת לרשום, אני לא מדבר. זה מבין כי הוא מכוון אני חושב, אני קולט. אתם איתי? כשאני עוד פעם, כשאני יורד מה אני מביא? דברו. לא, אבל תדברו, הם לא דברו, הם באתי פה לדבר איתכם, שדברו איתי. וק דאח דאח, ואח דאח דה פנים. אתם יכולים לדבר? לא, אבל צריך לרשום, תרשום אפילו את זה, חוזרים על זה כמו תוכים מבינים. אני אדבר לאט לאט, כשאני יורד, אני וק דאח דאח וווק דאח דה פנים. תרשום, מי שלא יודע נייר, לא צריך את זה. אתה יכול לרשום נייר, תן להם ניירות לחבר'ה, תן להם. אז תרשמו את הדברים, כי אני לא באתי בשביל להשאיר שירים של שבת, באתי שתדעו אותם, זה יודע הכל, יכול ללכת לך ללמוד. הוא נראה לי שהוא מכוון כבר, לא? גם דוד, יש פה כמה שמכוון. אז בסדר, אז מה אתה הבאת, שאני אלמד אנשים שיודעים? לא, אמרת 18, אלה שלא יודעים. אז זה מי שלא יודעים יכול לשמוע, מי שלא יודעים די בזבוז זמן שלהם. טוב, אז רושמים שזה דברים שזה אפשר לעבוד איתם. כשאני יורד, תלוי אם אני מביא מוח שלם. שתי וקים, תמיד כשאני מביא מוח שלם, וק דאח, שתי וקים, וק דאח דאח וווק דאח דה פנים. כשאני מוריד את הראש, גר דאח דאח וגר דאח דה פנים. כאילו אתה מתקן את הבן לפני כן, הבן זה תמיד יהיה אבק, והמה יהיה... שרושמים את זה חבר'ה. לצמן איך שאתה רוצה. כשאתה יורד אתה מביא שתי וקים במוח שלם, אני הולך על הקל, מודים, והטוב שמך ולחן הילודות. אתם רושמים? אז תבואו איתי, וק דאח דאח וווק דאח דאח, שאני מביא מוח שלם במודים, ובטוב שמך, שתי וקים, אח דאח דאח, וווק דאח דה פנים. כשאני יוריד את הראש, באתר, יש במודים למשל, צריך לראות את הסידור. אם אנחנו הולכים על מודים, אני פותח את המודים, מודים אתה מביא במילת אתה, אתה מביא את הגר דאח דאח וגר דאח דה פנים. במילת השם, אני אביא את הפנים, וק דה פנים דה פנים, וווק דה פנים דאח, ואחר כך יש לי להביא את הגר דה פנים דאח וגר דה פנים דה פנים. זה אותו דבר יהיה גם בטוב שמך ולחן הילודות. אתם רושמים? אני לא יודע את הקצב של הרשימה. אנחנו מדגישים מצוין, אני גאה בכם. בעולם מחבר שולח לכם דרישת שלום, אוהב אתכם, חצות לילה ליד רשפי, עוסקים בכוונות, אין כמוכם בעולם, ברוך השם, זכותכם מגינה על הדור. אז בטוב שמך ולחן הילודות, אז אנחנו... אני מתפלל באמת, כי עכשיו יום מתקשר אליי, הוא אמר ההוא שתומך, הוא אומר שחייבים בו כסף וזה, אז שיהיה להצלחת רובן שם. להצלחת רובן דורי, שימשיכו הכל עם להחזיק. רובן שם שתורם את הכסף. רובן שם שתורם את הכסף, וגם אסי בן חיים שעקץ אותנו פה ב200,000 שקל. יחזיר את הכסף. זה מסרת הדבר הזה עובד? כן, בסדר. אז אמרנו בטוב שמך ולחן הילודות, אז יש לך אתם חבר'ה להדגיש, וק דאח דאח וווק דאח דה פנים, תראו את זה, זה חשוב. אני לא צריך את זה אפילו, זה אפשר אפילו בלי זה. ואחר כך במילת אתה מביא את הגר דאח דאח וגר דאח דה פנים. הם מתפקדים? איפה אנחנו באיזה מילה? אתה והטוב שמך ולחן הילודות, אז יש לך שמה, יש לי וק דאח דאח, בברוך, תמיד בברוך יהיה האבק,
במילת התא יהיה את הגר. אם זה מוח שלם כמו שזה במודים והתא, אז יש שתי וקים ושתי גרים. בירידה זה יהיה אח של האח ואח של הפנים, בעלייה זה פנים דאח ופנים דפנים. אז אנחנו רואים בברוך, אם אתם באותו סידור, זה ת' י', לא יודע את זה אצלכם, זה וק דאח דאח ואח דאח, אח דפנים, אבל זה גבורות, שם זה גבורות. ובמילת התא זה למשוך חב"ד גר זה אותו דבר, זה למשוך אח דאח ואח דפנים. במילת השם אנחנו רואים למשוך וק דפנים דאח, וק דפנים דפנים. אז אני לאט לאט, אני יוריד, עזוב, יוריד. לא, אז אנחנו נחזור את זה 1000 פעם, יחזור לאט לאט. במילת ברוך אנחנו מושכים וק דאח דאח ואח דפנים. במילת ברוך, במילת התא אני מושך גר דאח דאח וגר דאח דפנים. במילת השם אני מושך וק דפנים דאח, וק דפנים דפנים, וגר דפנים, הכל זה וקים, זה רק זה וקים וגרים. פעם זה של האח, פעם של הפנים. אתה קולט את זה? בוא אני אסמן לך, אעזור לך. בוא סתכל, בוא אני איתך. איפה אתה? הנה הגר. לא, אבל אני לא פה. אתה איפה אתה? בברוך. איזה ברוך אתה? עמידה. לא, אבל לא פה, אני נמצא במודים, תעבור למודים, אתה לא איתנו. אתה יכול לפתוח מודים? זה לא מודים. מודים זה בסוף הסידור, הנה מודים. יש לי וק דאח דאח וווק דאח דפנים. ופה יש לי גר דאח דאח וגר דאח דפנים. אתה לא היית במקום איתנו. אתה היית במקום אחר, אז בסוף גם אני לאט אתה לא תהיה איתי. אבא תחדש אותי לגמרי, תאיר לי את הנשמה. אתה גם מכוון רגיל, קבוע? אז תבוא עם הסידור, נראה לך, בוא תשבו לידי, אני אראה לכם. לא, אבל הבנתי, אבל אני לקחתי חרשים, עולים חדשים, לימדתי אותם, אני פשוט לא מתקשר אתכם. יש לי סידור, אני מראה לך, אפשר לסמן את זה, אם אתה רוצה לידי. בדף י' יש וק דאח דאח וווק דאח פנים, ובקריאות יש בראש, זה גר דאח, אתה קולט את זה בסידור? לא, אבל אני יכול לראות לך בסידור גם. רשום, שני וקים, אתה מסמן את זה, אתה יכול להשתמש. חבר'ה, כדאי לתרגל את עם הסידור. בסידור, רשום, בוא לידי, אני אראה לך, תרשום את זה, תסמן לך. שתי וקים ושתי גרים, בירידה שתי וקים ושתי גרים בעלייה, פשוט זה אח דאח ואח דפנים, בעלייה זה פנים דאח ופנים דפנים, אתה רואה את זה? אני רוצה שזה, אני לא רוצה רק לדבר, בוא אני אוריד פרופיל, שיתחיל שיבינו. מה שאמרת עכשיו, שתי וקים ושתי גרים, זה מוח שלם, זה נקרא מוח שלם. זה בטוב שמך לוחנה להודות? מה? זה בטוב שמך לוחנה להודות? כן, וגם במודים. אז זה חסדים דדעת, זה חסדים דדעת, וזה גבורות דדעת. זה חסדים, זה אותו דבר, אמרנו הדעת מתחלק לשתיים, לחסדים ולגבורות. אז זה חסדים דדעת, זה גבורות דדעת. אז אתה אומר שברוך אתה זה שני וקים? לא, וברוך זה שתי וקים, ואתה זה שתי גרים. בהשם זה שתי וקים ושתי גרים, רק זה בקריאות זה וק דאח דאח וווק דאח דפנים, בראש זה גר דאח, אותו דבר, במקום וק אני מחליף את המילה גר דאח דאח וגר דאח דפנים. הכל זה אח. האם זה מוח שלם כי יש מקום בעצי חצי? האם זה וק או האם זה חב"ד? זה גר, אני קורא לחב"ד גר. שתי גרים, שתי וקים. עכשיו בעליות היא אותו דבר, רק אתה מחליף במקום אח. תראה, בירידה, בוא נגיד, המשפט הראשון שצריך לזכור, כשאני יורד המילה ראשונה אח. מי שיגיד לך מילה אחרונה, לא אח הוא לא בכיוון. כשאני יורד המילה ראשונה תהיה מה? כשאני עולה המילה ראשונה תהיה פנים. אז יש לי שתי אחים ושתי פנים, אני צריך לדאוג שזה אח דאח ואח דפנים. כשאני עולה יהיה פנים דאח ופנים דפנים. תמיד כשיורדים המילה ראשונה אח, כשעולים המילה ראשונה פנים. אתה סימנת? ראית את זה בסידור? אז מה ההבדל בין מודים לטוב שמך? זה חסדים וזה גבורות, זה מקבל סתירה וזה מקבל סוכריה. פה זה לא עומדים בקוד, זה להסביר לאנשים יפה. יפה אני מסביר להם, לא, פה זה חסדים, חיבוק, ושם זה גבורות, זה... מה? פנים דפנים. בהשם. גם אם ראית את זה בירושלים. פנים דאח ופנים דפנים ביחד. ראינו בחוני, אתה יודע.
זה שם, קירות, למה מכות? אבל זה לא מהכל. מה? אז אמרתי, פנים דאח ופנים דפנים, יש בכל עלייה. תסביר רק את ההבדל מה זה אח דאח ואח דפנים, שיהיה ברור. מה זה אח דאח ומה זה אח דפנים. אחרי זה נראה מה זה הגר, מה זה אבק. עכשיו, בואו קודם כל נתחיל על הגוף שלי, ואחר כך נעבור הלאה. על הגוף שלי זה החלק התחתון שלה, יש לי 10 ספירות, אבק נגיד, החלק התחתון, הגוף של האחוריים, זה יהיה אח דאח, והראש שלו יהיה הפנים שלך. אז עכשיו שאנחנו עושים משתחוות... כשאני מגיע, זה כמו, בוא נסביר, כמו בכיתה א', כן, כן. אנחנו עושים משתחוות ראשונה במודים, כן. אז למעשה יש לנו וק, דאח דאח ואח דפנים. נכון. זאת אומרת שאנחנו מורידים את הגוף, גם את הראש וגם את לא, מורידים שתי הגופות שלך ואת הגוף של הפנים. חבר'ה, אני חייב רק להוסיף משהו קטן ברשות אריה, שהרבה לא יודעים אותו. אבל כשאנחנו מדברים על הדברים האלה, זה חשוב מאוד דבר הזה. בסדר, בסדר. תביא את הנייר הזה. כשאנחנו מדברים על הדברים האלה, זה תמיד ערכים של מהו בן למה ומהו בן לבן. לעולם הבן יהיה הנקבה ומה יהיה הזכר. עכשיו, כשאני מפרק את המושג הזה, מהו בן לבן ומהו בן לבן, הרבה אנשים טועים בזה, אנחנו נסביר את זה פעם אחת. שיש לי בחינה של מהו בן דמה, יש לי סך הכל פה 7 ספירות. חגת, תנאי ומלכות. כל זה צד המה. אז זה נקרא, החג התנאי נקרא מה, ורק המלכות נקראת בן. ביחד זה נקרא מה ובן דמה. הבנת? החג התנאי תמיד יהיה המה, והבן דבן יהיה זה. מה זה בערכים כאילו? זה תמיד ככה. עכשיו, מה הוא בן דבן זה אותו דבר, אלה אותו דבר. זה מה הוא בן דמה, נכון? מה הוא בן דמה יהיה גם חג התנאי. 7 דברים, המלכות היא מה. כל הדבר הזה יהיה מה. הדבר הזה יהיה בן, אבל זה יהיה מה הוא בן דבן. עכשיו, כל זה יהיה וק יחסית לזה שהוא גר. אז מה זה אחוריים דאחוריים? זה יהיה הבן דבן, וזה יהיה הבן דמה, המלכות. מה יהיה המה דמה ומה יהיה המה דבן? זה 2 הדיונים. 6 פה, הבנו, זה מאוד חשוב הדבר הזה. כל פעם שתראים את הדברים האלה, המה זה 6 ספירות הגדולות, הבן זה המלכות. בן לצד המה, בן לצד הבן. בסדר זה? א' סמך. ברור, נכון? החג התנאי לעולם זה יהיה המה. הבן זה יהיה המלכות של אותו דבר. אז אין לנו מהו בן דמה בצד הזכר, אין לנו מהו בן לבן בצד הנקבה. אותו דבר בעליית הפירקין שלמדנו מקודם. תחילה אני חייב לצרף את זה. לא, בסדר, שנייה אחת. כשאנחנו מדברים על עליית הפירקין, אז החב"ד של זה, מה שהחדש זה יהיה מהו בן דמה, זה מה שהבא יעשה. המהו בן דבן זה מה שאימא נותנת. שתיהם ביחד עושים לנו קומה שלמה. יופי. אז שמינו את זה, אותו דבר פה, אבק דאח, יהיה הבן של הבן. אבק של הגר יהיה הבן של המה. אני רוצה... הבן של האח יהיה... חוק טוב. הבנו? תמיד ככה, בכל הערכים האלה זה ככה. הנה, אני רוצה לעשות צורה אחרת. זה מפורש בסוף שמה. ראיתי שהתורה שלך אומר שזה ההסבר הזה. יש הרבה הבנות זה הנכון. קלאסית אני יכול להגיד, הנה למשל, זה נקרא נגיד הפנים, וזה נקרא אח, אני עושה פשוט יותר, אתה מבין? הלו, פשוט, שאלת אותי, אני עושה לך פשוט, יש הרבה צורות, לי יותר קל לתפוס את זה ככה. החלק העליון תמיד יהיה הגר, והחלק התחתון יהיה אבק. אז הגר יהיה פנים, החלק העליון זהו גר בשבילי, וזה יהיה אחוריים, אתה מסכים? אבל של הפנים. של הפנים. אותו דבר, זה של האחוריים יהיה פנים, וזה יהיה אח, אתה מבין? מבינים אותי? רבנו, שאלת אותי, אני מראה לך. אני לוקח את הפנים, עושה להם גר ובק, עושה את האחוריים גר ובק, אז הוקים שלהם זה האחוריים שלהם, והגר שלהם זה הפנים. אז עכשיו יש לי 2 וקים ו2 גרים לכל מוח, ברור? אתה מבין מה אני אומר? דבר פשוט, הבנת אותי? שזה הכוונות של שמע ישראל. במילה שמע אני מתקן וק של הפנים וווק של הווק. במילה ישראל, פנים של הפנים ופנים של הווק. אתם איתי?
אז אני אומר, אתה איתי, אתה... בסדר. אתה תסביר. למה כתוב לי שם בשמע ישראל חגת ונאי, ובמנור כתוב נאי דחגת ונאי, זה בגלל זה. החגת יהיה הפנים, והנאי יהיה הנוק. במילה שמע אני מתקן את הנאי דנאי. זה גם מצלם או רק מקליט? במילה ישראל אני מתקן את רוצה שיהיה לי מזכרת פשוט. בפנים בפנים. הבנו, חבר'ה, אני בשמע ישראל מתקן שתי פרצופים. פרצוף הנאי ופרצוף החגת. בשמע אני מתקן את הנאי דנאי ונאי דחגת. במילה ישראל חגת דנאי וחגת דחגת. תראו שזה גם כתוב בסידור, זה שתי פרצופים, זה לא אחד. אבל כרגע אני רוצה להתרכז על דברים פשוטים, כי אחר כך... לא, ארי, זה מה שאתה אומר. בסדר. הגעה זה חב"ד, לא? כן, אבל בשמע ישראל אתה תגיד את שתי פרצופים התחתונים. החגת והנאי, הנאי של החגת והנאי של הנאי. במילה ישראל חגת וחגת, חגת דנאי. עכשיו חבר'ה, בואו נתקדם. אז הבנו, ראית, אתה שאלת את השאלה, אז נתן לך תשובה? אתה אומר... רגע, הבנתם את האחוריים והפנים? לא. כן, בסדר. אתה אומר אח דאח. כן. אתה לוקח את שני התחתונים של שני הפרצופים. נכון, את הגוף שלהם, של האחוריים, ואת השש ספירות של האחוריים, ושתי ספירות של הפנים. הוא אומר, עושה הרכבה נוספת. כן. כשאתה השתחוות ראשונה במודים, אתה עושה וק דאח ואח דפנים. נכון, מצוין. המלכות של בן ומלכות של מה. זה בצורה שהוא מדבר, הוא דיבר ברמה יותר גבוהה, אני מדבר בצורה פשוטה של מפגר. אז שני הדברים נכונים, בוא נגיד לך ככה, אפשר להגיד אותו דבר ב10 צורות, כל אחד בסגנון שלו יבין, הוא דבר יותר מורכב, אני מדבר יותר פשוט כי אני בן אדם פשוט, רוצה לחיות פשוט. הערכים של מה הוא בן דבר, מה הוא בן לבן, זה בכל הקבלה, שזה אני משתמש בזה. כן, בסדר, הבנתי. עכשיו, מבינים אחוריים ופנים בצורה פשוטה? עכשיו, יש לי במודים, אמרנו מודים, מביאים את החסדים, בטוב שמך מביא את הגבורות, כן? אותו דבר. כשאני יורד יש שתי וקים, של האח שיורד עם הראש שתי גרים של האח, כשאני עולה זה שתי וקים של הפנים, כשאני עולה זה שתי גרים של הפנים, ברור? עכשיו, זה מודים והטוב שמך. עכשיו, מה זה, אני בקריאה ראשונה, אני מביא חצי. אני מביא רק את האח. מה יש לי באח? אני שואל אתכם, מה יש באח? אתה מדבר על מודים הראשון? לא, הקריאה הראשונה. של 18 כל השנה. מה יש לי בקריאה הראשונה? מה זה, יש לי, אתה איתנו, אתה משחק עכשיו בספר. בסדר, אני פה חשבתי, פתחתי גן ילדים. עוד שנייה, רב יאיש, זה שותף של רב יאיש? שכחתי, לא יודע, לא זוכר פשוט. כן, עכשיו לאט לאט אני זוכר, והוא רווק וצריך להתחתן גם, לא? הוא גם מסדר נשים. לא, זהו, מה הפכת אותי, סוחר נשים? עשיתי שידוכים ברחבי הארץ, אבל אני לא עובד זה. בגלל שאני מחזיק, עזוב. אני מברך, אני מחזיקים אותי, אנשים, אני מחזיק תורה, עזוב את זה, אני מחזיק תורה, לפעמים אנשים מבקשים שיעזוב אותו, תן לו. הלימוד הזה יכול לעזור לו. עכשיו, לפעמים בן אדם בא מלמד מישהו משהו, וזה פותח לו שערים. לכל אחד יש לו איזה סייעתא דשמיא ורגע שיכול לפתוח לו את שערי שמיים. אז אני אומר דבר פשוט כזה. אני עכשיו בקריאה ראשונה, שחוזרת בקריאה שנייה, אני עושה רק את האחוריים. כמה יש לי בחינות באחוריים? מה הם? אח או פנים דאח, יש לי רק אח ופנים של אח. בלי זה, רק בלי זה, את זה אני לא עושה, רק את זה. אז כשאני קורא כמה וקים אני אביא? 2. מה פתאום 2? 1. אח דאח ואח דפנים. לא, אבל קריאת הגוף, כמה אני אביא? 1, וק דאח דאח. כשאני אקרא עם הראש, מה אני אביא? גר דאח דאח. כשאני אסקוף עם הגוף, מה אני אביא? וק דפנים דאח. כשאני אסקוף את הראש, גר דפנים ואחד. עוד פעם, בקריאה הראשונה שהולכת וחוזרת בקריאה השנייה, וכהייתי אומרים שזה להרים את תנוק מהבריאה לאצילות, וזה נעלם. זה רק לתת יד לאישה שתגיע אליי, עוזב לה את היד ותלך לאן שהיא רוצה. בדקתי, זה לא שידור, אמרתי לה תלכי. עכשיו, אני קריאה ראשונה עוד פעם, בקריאה הראשונה ובשנייה זה אותו דבר. אני עושה חצי מהמוח, רק את האחוריים, אח או פנים, זה פנים דאח. זאת אומרת שאני קורא בקריאה הראשונה, מה אני מביא? וק דאח דאח.
סמן לך בסידור, פתח את הסידור. לא, אבל בסידור. פה, זה בהתחלה. מה? זה הקריאה הראשונה. תפתחו את הסידור, איפה זה הסידור הראשון? לא. תפתח לי את זה. הנה, וק דאח דאח, אחד. וק דאח דאח, אחר כך יהיה לך למשוך גר דאח דאח. יש לך אחר כך למשוך וק דפנים דאח, ואחר כך נמשיך, ואחר כך אתה תפתח, ואחר כך נמשוך גר דאח, פנים דאח. הכל מסומן. אז זאת אומרת, בקריאה הראשונה אני מושך מה? וק דאח דאח, ובראש מה אני מושך? גר דאח דאח. כשאני עולה מה אני מושך? וק דאח בפנים. הוא לא. מלמד את החב"דניקים בצפת. מה? הוא מלמד את החב"דניקים איזה דבר? זה בכיתה. וק דפנים דאח, זה רווק גם, לא? היה אחד רווק חב"דניק שם מהצפון. וק דפנים דאח, וק דפנים דאח, ובראש מה יהיה? גר דפנים דאח. כן, זה בקריאה הראשונה, וזה חוזר בקריאה השנייה. זה נעלם. מה שאני מושך בקריאה הראשונה נעלם, חוזר בקריאה השנייה עם עוד תוספות. אז ראינו מודיעים. הראשונה זה תבונה והשני זה יחס. ראינו. הראשונה זה תבונה, השני זה יחס. אז עוד פעם, בקריאה הראשונה. יחס הוא מה דמה יחזיר לתבונה שהיא בן דמה. זה הופך להיות פנים. לא, הוא לא הופך. יחס הוא תמיד הפנים של תבונה. אבל יחסית לאמא הילה, מה הוא? אחורן. עכשיו יעקב יחסית ללאה, מה הוא? פנים? לא, אחורן. ללאה. יחסית לרחל הוא פנים. תמיד מתחלף, זה הכל ערכים. אז רגע, אז הבנו קריאה ראשונה, וק דאח דאח וגר. גר דאח דאח. כשאני מעלה את הגוף, מה אני עושה? וק פנים. פנים דאח גר, אתה איתנו? פנים דפנים. הוא ירד מהמערכת. לא, עוד פעם. תמשיך. לא, אני בא איתך עזוב לסידור. אותי, אני, בקצב שלי אני אלמד את זה. אז עוד פעם, אני אומר לאט לאט, אני רוצה לעוד סידור. תמשיך. עוד פעם, בקריאה הראשונה, מה אני מורד עם הגוף, מה אני עושה? מושך, וק דאח דאח. הוא אמר את זה וק דאח דאח. וכשאני מעלה את הראש, גר דאח דאח. גר דאח דאח. להגיד זה לא... בסדר, אז יש לנו, אמרנו בהתחלה אח דאח ואח דפנים. וק דאח דאח וגר דאח דאח. כשאני עולה אני מושך, מה? וק דפנים דאח. הנה פה אני לוקח, כשאני יורד אני מביא את הוק דאח דאח. פה יש לי 10 ספרות, גם פה אני נמצא. פה יש לי, כשאני יורד, את זה אני מחלק לשתיים. פה אני עושה גם פה וק וגם גר. אז אני עושה, הנה, אני מסדר את זה יותר טוב. כשאני יורד, אני מביא את הוק דאח דאח, וכשאני מוריד את הראש, אני מביא את הגר דאח דאח, כן? כשאני יורד, אני מביא את הוק דאח דאח, וכשאני יורד עם הראש, מביא את הגר דאח דאח, כן? כשאני עולה עם הגוף, אני מביא פה וק, דפנים דאח, וכשאני עולה עם הראש, אני מביא את הגר דאח דאח. אז עוד פעם, אז עכשיו עוד פעם, כשאני יורד עם הגוף, אני מוריד את ההילוך. כשאני יורד, את האח אני מסדר לווק וגר. אז אני יורד, אני מביא וק דאח דאח, כשאני יורד עם הראש, אני מביא גר דאח דאח. כשאני עולה עם הגוף, אני מביא וק דפנים דאח, כשאני עולה עם הראש, אני מביא גר דפנים דאח, רק עם האח. בירידות אני מביא את האח, רק אח, זה לא מוח שלם, זה חצי. בירידות אתה מביא את האח דאח, בעליות אתה מביא את האח דפנים. לא, את הפנים, תזכור, מילה חזקה להיכנס לראש. ירידה זה תמיד המילה הראשונה, כשאני עולה המילה הראשונה, בכל השנה. עם הגוף תמיד אני אביא וק, ועם הראש אני אביא תמיד גר. השאלה כמה? ברוב המקרים שזה מוח שלם, אני מביא 2 גרים, 2 וקים. כשאני עובד בקריאה הראשונה והשנייה, זה חד פעמי, אני מביא חצי. וק דאח דאח וגר דאח דאח. וק דפנים דאח וגר דפנים דאח. עכשיו, במגן אברהם, אני עושה 3 דברים. זה יותר מורכב. אני עושה את החצי הזה, מביא אותו עוד פעם במגן אברהם,
ואני מביא מוח שלם של הבינה, כן? אני מביא את כל הבינה, הבאתי במודים מה הבאתי? חסדים, בטוב שמך הבאתי? בקריאה הראשונה אני מביא חצי חוכמה שנעלם, ומחזיר אותו את החצי חוכמה, אותו דבר, שזה רק האח, אני מביא אותו עוד פעם במגן, ושהוא לא נעלם, הוא נשאר שם, יש לו דירה, יש לו מפתחות, הכל, הוא נשאר שם. אני מביא את כל בינה. מה זה נקרא כל הבינה? אני מביא וק דאח דאח, וווק דאח דפנים דבינה, גר דאח דאח, וגר דאח דפנים דבינה, וכשאני עולה, מה אני מביא? וק דאח וווק בפנים. כשאני מעלה את הראש, מביא מה? גר. אבל של הבינה, אני גומר את כל הבינה, 40 ספירות, ואני מביא גם את החצי של החוכמה, שזה וק דאח דאח, וגר דאח דאח, וכשאני עולה עם הראש, מה אני מביא? עוד פעם, זה חוזר. אני מביא את כל הבינה. לא, רק רגע, אני מביא שלושה. בוא אני רוצה לומר ככה, הנה, עכשיו אני אוריד את זה לעוד יותר נמוך. בצורה פשוטה. אני מביא את כל הבינה במגן אברהם, זה 40 ספירות, כמו שעשינו במודים. רק במקום החסדים וגבורות, אני קורא לזה בינה, כן? אני מביא את החצי חוכמה שהבאתי בקריאה הראשונה, מחזיר אותה, היא נעלמה. אני מחזיר אותה, זה עוד בחינה אחרת. ברור? הבאתי את כל הבינה, ואני מביא חצי חוכמה שהבאתי אותה בראשון, חוזר בשני, ואני עוד מביא דבר שלישי שקוראים לו, יודעים מה זה חכם בגדתי? מה זה? דברו איתי. אז עכשיו אני מחלק את האח ופנים, את האח ופנים דפנים, זה אח ופנים דפנים, אני מחלק אותו לחכן בגדתי. ברור מה אני אומר? זה כל התפילה אנחנו נעבוד עם זה. חכן, תגידו איתי, חכן בגדתי. החכן, אני מביא אותו במגן אברהם. חכן ייכנס מגן אברהם לחוכמה של זה. חכן ייכנס לאיפה? חכן דאח ופנים דפנים דחוכמה, שליש של הפנים, ייכנס לחוכמה של מתי, באיזה מילה? במגן אברהם. בגה דאח ופנים דפנים, הנה בואו נחלק את זה. את הפנים הזה, רק רגע, איפה זה? יש פה נייר? איפה מוחקים? יש משהו למחוק? עם מה? טישו. זה אתם צריכים כסף בשביל לקנות משהו שינקה. תן לי. אני עושה חכן. יש לי חכן. חכן. בגה. ודתי. זה הכל של אח ופנים דפנים דחוכמה. יש לי חכן, לא יודע איך זה הולך פה. ארי, היום אתה מקבל פתיחת האחד, בזכות שבאת. לא יודע מה אני נשאר. לא, אתה חייב, אתה גם שליח ציבור. לא, אני צריך לגייס כסף. אני צריך לגייס כסף שלם וגם... טוב, תשמע אותי רגע. יש לי חכן בגדתי של אח ופנים דפנים דחוכמה, של הצד הפנים. אני נגיד הפנים של החוכמה, אני מחלק את זה לשלושה חלקים, ימין, שמאל ואמצע. חכן בגדתי, שכל התפילה אני עובד איתה כמעט. כל התפילה עובדת על אח ופנים דפנים דחוכמה. כי את הבינה אני גומר במגן אברהם. את החסדים דדעת אני גומר מתי? במודים. את גבורות דדעת מתי? דודות. החוכמה, חצי חוכמה אני עושה בקריאה ראשונה ושנייה, נעלם בראשון, חוזר. קריאה ראשונה אני עושה את האח ופנים דפנים דחוכמה, אתה רק את האח. ואיך מחזיר אותו, הוא נעלם, בסוף הקריאה נעלם, וחוזר בקריאה. אז תראה, תפתח את הסידור, תראה שכתוב בסוף הקריאה השנייה שזה נעלם. תפתחו, בוא אני רוצה להראות לך. תראה להם את הסידור. בסוף הקריאה הראשונה, כתוב, אחר כך חוזרים ומסתכלים על זה, כל המוחים. כתוב, זה אותו סידור שלכם, כולם אותו דף? אז זה דף ש"ו, תראה בשורה התחתונה, כתוב, אחר כך מסתלקים המוחים. ארי, אתה רוצה קפה? לא רוצה כלום. אתה מבסוט פה? בסדר, אני שמח. אני רק מקווה שמבינים אותי, שאני לא מדבר עם עצמי. מחר אתה יכול לבוא גם מחר?
לא יודע, אני כרגע, בלי נדר. אבל היית צריך לבוא ב3. אבל אני לא יודע לספור, אתה יודע, לקח לי 40 דקות, חיכיתי לך, צלצלתי אליך, אתה לא עונה. אני מ-11 בלילה איך שמה? לא יודע, לא ידעתי, הייתי מ-11 בלילה איך שמה. ישנתי בעל הספסל. אתה צריך לבוא אפילו ב2:50. אין לי בעיה, אני לא... טוב, בסדר, הבנתי. בואו נתקדם כאן. אז ראית... לאט לאט, בסדר, אני לאט לאט יוריד את הרגל. בסדר, לא, נגמור את זה, אני רוצה לסיים את הדברים. נסיים את זה בינתיים. מגן אברהם, ראינו את הבינה נגמר, חצי חוכמה, ראיתם בסוף הדף רשום שמסתלק? ראיתם? הרב מדבר על סוף של... עזוב, בסוף הקריאה הראשונה, בסוף ושינשן זין, שין וו, למטה כתוב, כתוב לי, הנה מה שאתה קורא בשורה האחרונה. אוקיי. אחר כך חוקרים מסתלקים, חוזרים וחוזרים בקריאה השנייה, במגן אברהם. זה חוזר מגן אברהם, אתה ראית בשין וו, רבנו? ראית שזה מסתלק? כן, כן. בסדר, זה מסתלק וחוזר מגן אברהם. אז מגן אברהם זה הכי מורכב, יש לי את כל הבינה, יש לי את החצי חוכמה שחזרה והסתלקה וחוזרת, ויש לי את החכן, את השליש הימני, חכן דאח ופנים דפנים דחוכמה, כן? שנכנס לחוכמה שזה. תפסו איתי ראש. חכן של אח ופנים דפנים דחוכמה, רק שליש של אח ופנים דפנים דחוכמה שנכנס לאן? לחוכמה דזה, ברור? אתם איתי? השליש, החכן דאח ופנים דפנים דחוכמה נכנס לאן? החכן דאח ופנים דפנים דחוכמה נכנס לאן? לחוכמה שזה. הבגה ייכנס במחיי המתים. אתה שומע אותי? כן. הבגה נכנס במחיי המתים. והדתי נכנס, הבגה נכנס לבינה של זה במחיי המתים. הדתי ייכנס ואתה קדוש. עוד פעם, החכן ייכנס מתי? מגן אברהם. זה הכל של הפנים אני מדבר. והבגה נכנס מתי? מחיי המתים. והדתי נכנס מתי? נכון. עוד פעם, החכן נכנס מתי? לחוכמה של זה. איפה הרב רואה את זה פה בסידור? סתמתם בחכן שאנחנו מכוונים אותו? אני אראה לך. בוא נראה לך. בוא תראה. בוא, צריך לראות את זה ביחד, כולם. ברוך. הנה, נכנס פה. ברוך, אתה רואה חן דאח ופנים. אחר כך הוא יביא, זה בקריאה. עכשיו, אחר כך הוא יביא בזקיפת החוכמה דאח ופנים. בצד הוא מביא אותו. הבנתי. ואחר כך הוא יביא, לא, וק דפנים דאח. הוא מביא אותו פה בצד. הוא מכניס אותו כולו לחוכמה. הבנת? ראית את זה? איפה הוא נכנס? במגן אברהם? מי שרוצה אני אראה לו. בוא. במגן אברהם, איפה מגן אברהם? תראה לשני, אחד שיראה לשני. רבנו, אתה ראית, איפה מגן אברהם? אלה חוזר, הנה. תעזור לי. מגן אברהם. תראו לאחד לשני, כי כדאי שכולם יראו. הנה, פה. הנה, חן דאח דפנים. אתה רואה פה. אחר כך, זה החן. אחר כך בברוך. תפתח את הדף השני. ברוך. ואתה תראה, חוכמה דאח דפנים. זה משהו צדדי, הוא בא. אחר כך תפתח הלאה. אז בהשם, יהיה לך, איפה השם? זה רק רגע. תפתח, תזיזי את הדף. תפתח אותו. הנה, וקי חן דפנים, ואחר כך, תראה, כולם, תראה בפנים, ואחר כך יבוא לך, איפה הקריאה השנייה? ופה יהיה לך חוכמה דפנים, תראה? אז כולם, אתם רואים את זה, חבר'ה? אתם רואים את זה? חן. זה החן, זה אח ופנים דפנים. ואחר כך יהיה חוכמה, הנה. פה יש לך חן דפנים, ואחר כך יהיה לך פה, תפתח לי, תעזור לי עם הדפים פה, לפתוח. הנה, פה יבוא חוכמה, אתה רואה דאח ופנים? כן, לא, רק במגן אברהם. המילה חכן. בכל השנה. הנה, זה חכן, זה חן, וזה חוכמה, הם מתחלקים, הם יורדים. זה נקרא הגוף של החכן זה החן, תבין. איפה אותו במחיי המתים? לא, מחיי המתים אני אראה לך. מחיי המתים זה בגה, הנה. להמשיך בגה. תראה להם, בחיי המתים זה בגה, תראה בחיי המתים. לא, אני רוצה רק לעשות את הנישוק. את מה?
אין לי בעיה, אבל אני רוצה לגמור את הנישוק. יש בגה, אתם רואים בגה? בואו תסתכל. פה מחיה מתים, יש בגה. איפה מחיה מתים? הנה, פה, להמשיך בגה, דרך ופנים לפנים. בגה ואתה קדוש, תעבור לאתה קדוש. אתה קדוש. אתה קדוש, הנה. דעתי, דרך ופנים לפנים, אתה רואה? אתה רואה, אתה סידרת רבנו? סידרת לך חכם בגה דעתי? מחיה מתים בגה, ראית? לא. בוא, תשים לי את הסידור פה. פתח לי עם חיה מתים. פתח לי עם חיה מתים. למה לדפים בו עכשיו? איפה עם חיה מתים? הנה, בגה. תמשיך בגה דרך ופנים לפנים. לדעת, לבינה. אתה רואה? עכשיו תראה, הבגה הולך לבינה, רבנו, למטה, אם אתה רואה את הבגה, הולך לבינה למטה. תפתח אתה קדוש. תפתח לי אתה קדוש. רבנו, תרשום, הבגה, אחר כך אתה תראה יורד לחוכמה, הבגה יורד לבינה. קרוב ל-80. הנה, פה, נמשיך. דעתי, דרך ופנים לפנים. לדעת, אתה רואה? בוא, אני לא יכול להגיד לך סתם. אני לא רואה מה. דעתי, כן, לאן אתה משך את זה? כן, לדעת, כן. למה? הרב לא מתייחסים גם על ידי יסוס פה? לא רוצה, אני הולך לפשוט. אני אומר על הפשוט. אני עושה הרנדל, כן, הכל זה יסוס. כן, אין בעיה. דעתי לאן הולך? לדעתי הולך לדעת, תראה איפה הדעתי שלך. הנה, איפה, תראה לי את זה? הנה, פה הולך לדעת של זה. כל אחד הולך. אנחנו באמצע לימוד, רגע. זה לא עניין שלי, זה עניין שלו. מה? תפילין. רגע, באמצע, רוצים ללמוד, הם רוצים להפסיק את הכל, מה שהם רוצים. אני עוד מסיים, אני באמצע שבאתי מיוחד ללמד עוד פה משהו. לא אמרתי כלום, לא אמר ילדו. לא יודע מה... בסדר, לא דיברת, אני רוצה לסיים עניין. עכשיו יש החכן איפה נמצא בחוכמה, נכון? בואו רוצה להתקדם. החכן איפה נמצא? אתם איתי? כן. החכן נמצא בחוכמה? כן. החכן? בחוכמה של זה. הבגה נמצא איפה? אתה איתנו רבנו? החכן איפה נמצא בחוכמה? הבגה בבינה. הדעתי בדעת. עכשיו מה קורה? מי אתה חונן אדם דעת? אם אתם פותחים אתה חונן לדעת, הוא נותן לה בנשיקה, בונה מהחוכמה שלו את החוכמה שלה. ברכה הבאה מהבינה שלו, בונה את הבינה שלה, כן? מעכשיו, זה קל מאוד, עכשיו מקל מאוד, מה? מה אתה עושה פה? לא על זה אני מדבר. לא, בסדר. אתה חונן לדעת. בברוך פה, נכון, אמרנו? כן, מה אתה רוצה? פה אתה לא מתייחס לזה? לא מתייחס, אני קפצתי על הדברים האלה. יש הרבה דברים קטנים, זה מעריך את הקר, אני לא עושה את זה. חונן לאדם דעת, הוא חונן בנשיקה, אתם יכולים לראות, בחונן לאדם דעת, בנשיקה, הנה, בחוכמה שלו, כתוב בנשיקה, בחוכמה שלו, הוא בונה את החוכמה של הנוק, בנשיקה. זה מה שאני עושה, נשיקין, מהחוכמה שלו, בנשיקה הוא בונה את החוכמה שלה. אם עדיין אמצא, שהרב המצה מלמד, היית רואה שכל מה שאתה מלמד, מלמד בשתי משפטים. אני גם אומר את הכל, זה נשיקום וחיבוקים. הרב המצה מלמד, כן. הוא אמר לי משפט אחד, הבנתי הכל. הבנתי, החוכמה, עכשיו נשיקה, אתה רואה את החוכמה בנשיקה. אתה רואה או לא רואה? אתה רואה את זה רבנו? תראה לי את החוכמה, הנה. פה תראה נשיקה, חוכמה שלו לחוכמה שלה, הוא בונה. אוקיי. הבנת, אתה רואה רבנו, שים לי את הסידור.